שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק 3 בפודקאסט קפה קר, נושא חם. איזה כיף שאתם מצטרפים אליי גם הפעם. היום אנחנו הולכים לדבר על נושא קצת אחר, נושא קצת שונה, עדיין כמובן בעולם האינסטגרם והרשתות החברתיות, אבל הפעם אנחנו לא הולכים ללמוד איזה משהו חדש שהולך לשנות אותו לעולמכם, אלא המטרה שלי הפעם בפודקאסט הוא לנסות קצת לשנות את התפיסה שלכם בנוגע לשימוש ברשתות החברתיות. והנושא החם של היום הוא בושה. אני חושב שבושה זה אחד המחסומים הכי גדולים שאנשים נתקלים בהם כשאנחנו מדברים על רשתות חברתיות, ואחד המחסומים הגדולים ביותר כשאנחנו מדברים על יצירת תוכן. איכשהו תמיד שזה מגיע לדבר מול מצלמה, או באמת להגיד את דעתי, אנחנו נתקלים באין ספור טייקים, ואין ספור מחשבות, ולהעלות את זה או לא להעלות את זה, ואיך נעשה את זה, ואז אנחנו מגיעים לסיטואציה שאנחנו פשוט לא מעלים תוכן, כי אנחנו מתביישים. השאלה היא, מתביישים במה? כי נגיד, אנשים שלא מוכנים לעמוד מול מצלמה ולהצטלם, הם אנשים בפועל, אם נסתכל על העמוד שלהם, שלכם אפילו, תראו שכן יש תמונות שלכם. אז מה ההבדל נגיד בין לצלם את עצמכם ולעלות לאינסטגרם תמונה בסטורי או בפיד, אל מול לעמוד מול מצלמה? ואני חושב שמה שהרבה אנשים לא מבינים, או שאולי מבינים ומנסים אפילו להעלים את זה ולהכחיש את זה, זה את נושא העובדה שכל עוד אני מתעסק בבושה, וכל עוד אכפת לי מה אנשים חושבים עליי ואומרים עליי, אז אני פשוט לא מייצר תוכן, לא מקדם את העמוד שלי, לא מקדם את העסק שלי אפילו, וזה מבאס אותי. וזה מבאס אותי, ולכן אני פותח את הפודקאסט היום בנושא החם שלנו שהוא הבושה. קודם כל נתחיל בזה שאני רוצה לספר לכם עליי. לפני, נראה לי, 3 שנים, נראה לי זה היה בתחילת הקורונה, אז לא הייתי עומד מול מצלמה. הייתי ממש חושש לעשות את זה, ואני חושב שלקח לי משהו כמו שנה שלמה, אנחנו מדברים שנה לפני הקורונה, כן, 2019, שפשוט רציתי לעשות את זה, אבל ממש התביישתי. כאילו כל הזמן חשבתי מה יגידו עליי ומה יחשבו עליי, ויחשבו שאני חי בסרט, ויש לי איזה 1,000 ומשהו עוקבים, שבעיקר זה חברים ומשפחה, ואנשים שהכרתי בכל מיני מסגרות, ובשנייה שאני אדבר מול מצלמה, בטוח יהיה לאנשים מה להגיד, והחלטתי פשוט להשמיט את הפרט הזה ולנסות. עכשיו, זה נורא מצחיק שאני אומר להשמיט את הפרט ולנסות, כי לקח לי שנה שלמה לעשות את זה. עמדתי מול מצלמה וצילמתי את עצמי, והרגשתי שאני לא נראה מספיק טוב, ואז שוב עשיתי את זה, וזה אף פעם לא עמד בפרפקציוניזם הזה שאני נורא רציתי להוריד לי מהראש, אבל פשוט לא הצלחתי. לא משנה מה עשיתי, פשוט לא הצלחתי. עברתי למצב שאני אפילו פותח מצלמה מקצועית, עם מיקרופון ותאורה וטירוף, וצילמתי וערכתי במחשב, ועשיתי את זה הכי מושלם שיש, ופשוט לא פרסמתי. בדצמבר 2019, ממש 3 חודשים לפני פרוץ הקורונה, הייתי ברומניה במסיבת רווקים, ואמרתי יאללה, אני בחול, הקליטה לא טובה, מה שיהיה, אני מעלה את הסרטון הראשון שלי מול מצלמה, וזה מה שעשיתי. פשוט פתחתי את המצלמה ועשיתי את זה, והייתי בחרדות קשות. וואו, אני זוכר את עצמי פשוט לא מתפקד. כאילו לא מצליח ליהנות יותר מהשעתיים שאחרי שפרסמתי. הייתי בהיסטריה, זה שלחצתי פרסם כשרואים את הפרצוף שלי מדבר ונותן תוכן מקצועי. אבל עשיתי את זה. וזה שעשיתי את זה, נתן לי את האופציה, את הלגיטימציה להבין, אוקיי, מה קרה? לא קרה כלום, פשוט לא קרה כלום, פשוט פרסמתי את מה שאני רוצה, ובאמת לא קרה כלום. אפילו יותר מזה, הגיעו כמה תגובות חמודות של חברים שלי שפרגנו לי על האומץ, ואחר כך אני לא אשקר שגם חבר או שניים אמרו לי בשיחות פרטיות שזה קצת חי בסרט, ואיך אני בכלל מעיז, לא בקטע של איך אני כגל מעיז, אלא מאיפה הבושה לעשות דבר כזה, זה פחד. ואני חושב שזה היה המחסום הראשון שאני הצלחתי לפרוץ אותו, כשעשיתי את זה, והבנתי שאני חייב להמשיך. אני הבנתי שזה המקום שלי, שזה המהות שלי, שאני נהנה אפילו מהאנדרנלין הזה של לפרסם תוכן. אני לא אשקר שלא ממש התמדתי ב3-4 חודשים שהגיעו אחרי זה, אבל אז הגיעה הקורונה. ובקורונה מצאתי את עצמי קצת משועמם. הרבה לקוחות שלי הורידו את הפעילות או הקפיאו אותה, ואמרתי, טוב, אני לא יכול לעצור את הפעילות שלי בדיגיטל, כולם באינסטגרם, כולם בטיק טוק. אני חייב לייצר תוכן, אני חייב לשמור על קיימות. ואז החלטתי שאני פשוט עומד מול מצלמה בבית, ומתחיל לדבר מול מצלמה. ובעצם הקורונה היא זאת שדחפה אותי לעשות את הדבר הזה, שהיום
הוא מתורגם לכסף. הוא ממש מתורגם לכסף. היום אני ממש מצליח להגיע למצב שבזכות הפרסונה שפיתחתי ובזכות הביטחון שאני מקרין כלפי חוץ כשאני מדבר מול מצלמה, אנשים יותר מזהים אותי, רוצים לשמוע מה יש לי להגיד, וגם מוכנים לשלם תמורת המילים שלי. שמבחינתי זה הישג מאוד גדול. כן, יש לי עוד הרבה שאיפות בחיים, ואני לא מרגיש שאני באיזה שיא, אבל אני כן מאמין שעצם העובדה שפרצתי מחסומים מסוימים, גרמו לי היום להיות בסיטואציה שאני מבין כמה כוח יש לי בידיים כשאני מחליט לוותר על הבושה. אחד הדברים הכי משמעותיים שאני עברתי בכל העולם הזה של להפסיק להתבייש ולקחת בחשבון מה יש לכל אחד להגיד בנושא, זה שלפני שנה, ממש לפני שנה, ב3 לנובמבר, חזרתי מניו יורק. עכשיו זה היה הפעם הראשונה מזה המון שנים שהייתי בחול לבד עם חברים. אני תמיד נוסע עם מאי, עם אשתי, וזה גם הייתה הפעם הראשונה שהייתי בחול מאז הקורונה ומאז הלידה של הבת שלי. ואני חושב שעצם צירוף המאורעות של לידה ולהיות אבא חדש, ושקורונה, שאתה תקוע בבית, ושאין הרבה הכנסה בתקופה הזאת, והחלטתי לעשות משהו בשביל עצמי, ומי שלא יודע, אני מת על ניו יורק, זה העיר האהובה עליי בעולם. חזרתי עם המון תובנות. מהתובנות הגדולות ביותר שאני קיבלתי, היו העובדה שאני פשוט כל הזמן מתעסק במה אחרים חושבים. גם בתוכן, גם כשכבר שהעזתי לעמוד מול מצלמה ולדבר ולעשות את כל הדבר הזה, גם אז תמיד חשבתי מה יחשבו עליי, מה יגידו עליי, האם הפיד שלי יפה, האם אני עכשיו עומד בתקן שכולם מחפשים לראות אותו. ואז חזרתי מניו יורק והחלטתי שדי, שאני לא רוצה להקשיב יותר לאף אחד, ולא אכפת לי יותר מה אנשים אחרים אומרים. היה לי באותה תקופה בערך 5,000 עוקבים שהגיעו בזכות הקורונה, בזכות שכולם היו בבית והעליתי תוכן מקצועי, אבל התוכן שהעליתי היה מאוד מאוד מוקפד, וכשחזרתי מניו יורק החלטתי שדי, לא רוצה יותר להקשיב לאף אחד, לא רוצה לחשוב על אם הפיד שלי יפה, ואם הזוויות טובות, ואם אני נראה מקצועי, ואיש עסקים בסטורי שלי. די, נמאס לי, רוצה לשחרר את הכל. אני מרגיש שאני לא נהנה מיצירת תוכן, והרגשתי את זה גם כשהייתי בניו יורק, שנורא רציתי לפרסם כל יום 2-3 תמונות. ולא הצלחתי. הרגשתי שהפיד שלי מתקער, וכשהייתי במטוס בחזרה, אמרתי, אני אשכרה לא ייצרתי תוכן, כי היה לי חשוב איך הפיד שלי יהיה. האם אתה עושה טעות? וכנראה שכן, הרגשתי שאני עושה טעות, ופשוט החלטתי לשנות את זה. ואז מה שקרה מהרגע שחזרתי מניו יורק, התחלתי להפציץ בתוכן ובאני מאמין החדש שלי. במקום לחשוב מה יהיה בעתיד ומה אני הולך לעשות כדי שיביא לי עוקבים, חשיפות, הצלחה, עסקים, כסף, חייתי בהווה את העתיד שלי. חייתי את האדם שאני רוצה להיות היום. וזה היה מטורף, כי העליתי 2-3 תכנים ביום, מלא רילס, מלא תוכן מקצועי, בלי להסתכל על איך הפיד שלי נראה, והאם הוא מתאים, או האם הוא יפה. ופשוט החלטתי לוותר על כל בושה אפשרית שקיימת אצלי בכל מה שקשור לרשתות החברתיות. וזה הביא קודם כל נטישת עוקבים מאוד מאוד גדולה, כי אנשים פשוט לא הבינו מה קרה לי. יום בהיר אחד מעלה בשבוע 10 תכנים, ובתור אדם הייתי מעלה פוסט אחד או אולי 2 בחודש. אבל עפתי, כי נהניתי, כי עשיתי מה שאני רוצה, כי לא התייחסתי לאף אחד, כי שמתי את הכל בצד, והחלטתי שאני רוצה לעשות את מה שבא לי ליהנות. וכן, היו אנשים שבאו ואמרו לי, גל, אתה קצת חופר, אתה קצת מגזים, אתה קצת ציני, אתה קצת משתמש בהומור, מה שלא מתאים לפרסונה הדיגיטלית שלך עד היום, וזה בדיוק מה שרציתי להביא. רציתי להביא את גל, רציתי לוותר על כל הסכמות החברתיות האלה, לוותר על כל מה שאנשים אומרים וכל מה שאנשים חושבים, כי רציתי לעשות את מה שאני רוצה. נמאס לי לחשוב מה אנשים אחרים חושבים. ומה שקרה היום, שאנחנו שנה אחרי, זה שהגעתי עוד רגע ל-15,000 עוקבים, בלי סכמות, בלי חוקים, בלי איזושהי הבנה של כמה השטגים לעשות ובאיזה שעה לפרסם, ומה אנשים יגידו עליי ומה יחשבו על זה שאני מצטלם בגופייה בסטורי, מה שלא עשיתי יותר מדי לפני הקורונה. וזה הביא שינוי מהותי. עזבו שזה הביא שינוי מהותי בעוקבים ובחשיפות ובפרסונה שאני, זה הביא שינוי מהותי לי כגל, כהתייחסות
אליי, למי אני רוצה להיות. וזה מחזיר אותי לנושא החם שאליו אנחנו מדברים היום, שזה הבושה. ברגע שתוותרו על הבושה, ברגע שתבינו שהעמוד שלכם הוא חלק בלתי נפרד ממכם, הוא ערוץ שאתם שולטים בו ב100%, וזה לא משנה מה אנשים אחרים חושבים ומה אנשים אחרים אומרים, ואני אפילו לא יודע כבר מאיפה עוד להסביר את זה, שבסופו של יום, כל התוכן שאתם מעלים באינסטגרם, גם אם נראה לכם שכולם סופר מתייחסים לזה ואומרים כל מיני דברים עליכם מאחורי הגב, בסוף הם שוכחים. אתם לא שוכחים, ואתם בעיקר לא תשכחו את התגובות הטובות שאתם תקבלו ברגע שזה יעבוד. כי כן, לא אציין שמות, אבל מישהו שאני מכיר מאוד מאוד טוב, אמר לי שהוא לא בטוח שזה יעזור לי, והוא לא בטוח שזה יעבוד, ואפילו זה קצת חופר, ואני קצת מבזה את עצמי. והחלטתי להמשיך להקשיב לעצמי, וזה קרה איזה חודשיים לתוך התהליך שלי מלפני שנה, והיום אותו אדם, הוא אומר לי שאני עשיתי עבודה משוגעת, ושהוא מעריץ אותי על השינוי שעשיתי, ושאיזה מטורף, וכמה ידע, ואיזה קהל צברתי. כי אני חושב שהכל מתחיל ונגמר באמונה עצמית, ולא איך השיער שלי היה בסטורי, ולא אם הייתי בגופייה, ולא אם דיברתי או קיללתי, זה לא שם, שום דבר לא שם. כל מה ששם, זה אך ורק אם אתם נהנים מהתוכן, ומחליטים לשים את כל הדעות בצד. ולכן אני אתן לכם כמה טיפים שיעזרו לכם, לוותר על הבושה, ואולי באמת כאילו לעשות שינוי מהותי בעמוד שלכם. אבל הטיפ הראשון שלי הוא קודם כל לכתוב על דף מה המטרות שלכם. באמת תכתבו, מה אתם רוצים, איפה אתם רוצים להיות, לאן אתם רוצים להגיע. וכשאני אומר רוצים להגיע, זה לאו דווקא ברמה החומרית, כאילו מה אתם רוצים שייצא לכם מהאינסטגרם, אלא מה אתם רוצים שיקרה באינסטגרם. היום יש לכם 1,000 עוקבים, אנחנו נמצאים עכשיו באמצע אוקטובר, תחליטו שעד אוקטובר בשנה הבאה יש לכם 10,000 עוקבים. תעבדו על זה, תציבו לעצמכם מטרות. כשאנחנו מציבים מטרה, היא צריכה להיות מדידה, משמע שאתם יכולים להעריך אותה, לא להגיד הרבה עוקבים, כי זה לא מדיד. היא צריכה להיות אתגרית, להציב כמות עוקבים, אם אנחנו מדברים על זה, שהיא אכן תאתגר אתכם, אבל היא צריכה גם להיות מציאותית. אל תציבו עכשיו בעוד שנה להיות עם 100,000 עוקבים, כי זה לא יקרה, ואתם תגיעו לשם סתם מאוכזבים, ותגידו, הנה, לא עמדתי במטרות שלי. אז היא צריכה להיות מציאותית, ובנוסף לזה, מעבר לזה שהיא צריכה להיות מדידה, מציאותית ואתגרית, היא צריכה להיות תחומה בזמן. ברגע שיש לכם דדליין, הרבה יותר קל לעמוד בזה, והרבה יותר קל להגיד אם הצלחתם או לא הצלחתם. אז באמת, הטיפ הראשון שלי אליכם זה להציב מטרות. מה אתם רוצים שיקרה בעמוד האינסטגרם שלכם? אני דף המטרות שלי תלוי מעל המחשב שלי, במשרד שלי, והרשום שם באופן ברור מה אני רוצה להשיג עד 1 למאי, שזה להגיע ל10,000 עוקבים, ואכן עמדתי בזה. עמדתי בזה קצת אחרי היעד, 3 ימים אחרי, אבל ראיתי שאני מאוד קרוב, ואני חושב שעצם העובדה ששמתי לעצמי מול המחשב את המטרה הזאת, זה עבד. כתבתי לעצמי מטרות שאני רוצה להעלות 5 תכנים בשבוע, ואכן עשיתי את זה. נכון שהיום אני לא עומד בזה, אני גם מרגיש שככל שיש לי יותר עוקבים, ויש לי יותר עשייה מסביב לאינסטגרם, אני פחות מצליח להגיע לכמות תכנים, אבל זו הייתה מטרה, ואכן לאורך התקופה עמדתי בה. אז באמת הדבר הראשון שיעזור לכם לוותר על הבושה, הוא לדעת לאן אתם רוצים להגיע, מה המטרות שלכם. הדבר השני שיעזור לכם לוותר על הבושה, הוא להשתמש בכל פיצ'ר אפשרי שיגרום לכם להרגיש יותר טוב עם עצמכם. אם זה לצלם במצלמה של הטלפון ולעשות 20 טייקים עד שאתם מרוצים, אם זה להשתמש בפילטרים, אם זה בהתחלה לא לדבר למצלמה, אבל רק לעמוד ולעשות משהו, נגיד כל הרילס האלה שאנשים מדברים ויש טקסטים שרצים על המסך. תתחילו לעשות דברים כדי לשחרר את המחסום, תגבירו את החשיפה שלכם אל הפחד הזה, אל הבושה הזאת שאתם חווים, ואתם תראו שהשד לא כזה נורא. השד לא כזה נורא, בסופו של יום אנשים שחושבים דברים לא טובים, וזה לא הרבה, לא באמת יכתבו לכם את זה ויגידו לכם את זה. אולי הם יגידו אחרי שתתבססו, אבל בהתחלה אף אחד לא יגיד לכם שום דבר שלילי, וגם הם יגידו לכם כי הם רוצים להגן עליכם. אז, וזה מוביל אותי לדגש השלישי, אני רק אסכם את הדגש השני, שזה פשוט תשתמשו בכל דבר שיעזור לכם לוותר על הבושה ולעמוד מול מצלמה. הדבר השלישי, שזה, כמו שאמרתי, מה שהוביל אותי מהדגש הקודם, זה להבין שכל מי שאומר לכם, כל הרעשי רקע האלה שאנשים אומרים, זה מתוך רצון להגן עליכם שלא תביכו את עצמכם. אבל בפועל זה מחסומים אישיים שלהם. זה לא מחסומים אישיים שלי. אני רוצה לעמוד מול מצלמה, אני רוצה לדבר מול מצלמה, אני לא מרגיש שזה מבייש אותי. אני לא עשיתי את זה עד אותה נקודה, בגלל שהרגשתי שזה יגרום לאנשים אחרים לחשוב עליי דברים. אבל בפועל, האם זה ישנה את התחושה שאני נכנס למיטה בלילה ואני יודע שעשיתי משהו בשביל עצמי? האם רעשי הרקע האלה יובילו אותי לאן שהוא מעבר לזה שאני לא אביא לידי ביטוי דברים שאני רוצה להביא לביטוי?
כאילו די, חלאס, אנחנו לא חיים בעולם שבו אנחנו נכנסים לאיזושהי עבודה קבועה, וכולם כזה נורא חיים את העולם שלהם, את החיים שלהם, ואז אנחנו כאילו ממשיכים את לא יודע מה, את השגרה הקבועה הזאת ולא משתנה. די, אנחנו לא בעולם הזה, אנחנו בעולם של האינדיבידואל, בעולם שאנחנו רוצים לעשות מה שאנחנו רוצים. יש את הדור הזה שנקרא דור האמילי, שזה אומר אני, מה יוצא לי מזה? שזה בעצם אומר זה שהיום הדור הזה, כל דבר שהוא עושה, הוא אומר, מה יוצא לי מזה? מה יוצא לי מזה? כאילו, אם אני אעשה את הפעולה הזאת, מה יוצא לי מזה? ואני חושב שבגלל שהדור הזה כל הזמן חי את מה שיוצא לו מזה, יש לו הרבה פחות בושה מאשר שיש נגיד לדור שלי, לדור ה-Y. דור הזה נורא חי איך שהוא רוצה לחיות, כי הוא פחות מקשיב לרעשי רקע, כי הוא רוצה שיצא לו מכל דבר משהו. ולכן הטיפ השני שזה פשוט להשתיק את הרעשי רקע, להבין שזה לא מועיל, וגם אם זה, אתם חושבים שמישהו בא להגנתכם, נו באמת. יש לו מחסומים משלו והוא משליך את זה על החיים שלכם. הטיפ השלישי שאני רוצה להגיד לכם זה פשוט לזכור שאף אחד לא זוכר את מה שאתם מעלים. כן, זה קצת מעצבן, זה קצת מביך, ולפעמים יש השקעה מיותרת על תכנים שנעלמים בתוך החור השחור הזה שנקרא אינסטגרם. אבל בשורה התחתונה, אף אחד לא זוכר. אם רגע תחשבו על עצמכם ועל הסטוריז שאתם ראיתם היום או אתמול או שלשום, אתם לא באמת זוכרים מה ראיתם בסטוריז, אתם לא זוכרים על מה אנשים דיברו, איך הם נראו, מה הם לבשו, אלא אם כן כמובן היה משהו קיצוני, אבל אתם לא באמת זוכרים, אז שחררו את זה. אף אחד לא זוכר, אם שמתי את היד בצד ימין או בצד שמאל, והאם השיער אף למעלה או אף למטה, זה שלכם, זה שלכם לחלוטין, שחררו את זה. אף אחד לא זוכר את התוכן שלכם, אף אחד לא זוכר איך אתם נראים, אתם בעצמכם לא זוכרים אנשים אחרים ואיך הם היו בסטורי. אז כאילו למה להשליך את זה על עצמי? למה לשבת שעה על פוסט ולהתבייש במה שאני רוצה להעלות כי אנשים יזכרו או יחשבו עליי? הם לא, הם עסוקים בעצמם. כמו שאתם עסוקים בעצמם ובעצמכם ובבושה שלכם, ככה גם אחרים עסוקים בעצמם ובבושה שלהם. אז שחררו את זה. אני רוצה לסיים ולסכם בזה שאני רוצה שתסתכלו על עמודים שאתם אוהבים. אני רוצה שתסתכלו על פרסונות, לא עכשיו מותגים שאתם אוהבים את התוכן, אלא על אנשים שמייצרים תוכן לעצמם, ותחשבו איך הם עושים את התוכן הזה. האם הם מתביישים, האם הם חושבים איך הם נראים? הזוויות צילום שלהם אכן כל כך מוקפדות ונראות טוב? ואני לא מדבר איתכם על העמודים הלא אותנטיים האלה, שאנשים, כל תמונה בפיד נראית כאילו היא עברה 26,000 עריכות. להפך, אני מדבר איתכם על האנשים שבאמת הצליחו באינסטגרם, על נדיר אליהו ודניאל עמית ודנית גרינברג ומאיה ורטהיימר. הכל סופר אותנטי, הכל סופר חסר מחשבה מה קורה בכל פעם שאני עולה את התוכן. הם פשוט חיים את הפלטפורמה איך שהם רוצים ומדמיינים. תסתכלו על האנשים האלה. ואני מקווה שגם בקרוב אני אארח מישהו שיצליח להביא גם את הצד שלו ביצירת תוכן והתפתחות כאן בדיגיטל. זה יהיה בפרקים הבאים. זה בעבודה מה שנקרא. אבל תסתכלו על האנשים האלה ותראו איך הם עושים את זה. על מה, איפה הם שמים את האצבע ואיפה לא, על מה הם מבטרים ועל מה הם לא. אני חושב שלקבל דוגמה אישית ומודל ממישהו, מאוד יעזור לכם לשחרר דברים בשביל עצמכם. אז חלס עם הבושה, חלס עם להתבייש, חלס בלעצור את עצמכם ולהשתיק את עצמכם, ולא להיות במקום שאתם באמת רוצים להיות בו, כי אתם לעולם לא תהיו אם אתם כל יום תסתכלו על מה אחרים אמרו או מה אחרים חשבו. זה לא יקדם אתכם, זה לא קידם אותי, זה לא הביא אותי לאיפה שאני רוצה להיות, ובטח שלא איפה שאני היום ואני עדיין לא במקום שאני רוצה להיות בו. כאילו למי אכפת באמת, כאילו תנסו, אני מתחנן אליכם, תסיימו את הפוסטקאסט, תלכו לאינסטגרם, תפתחו את הסטורי שלכם, תדברו על מצלמה ותגידו, שמעתי עכשיו את הפודקאסט, שמעי, מה יהיה עם המילה הזאת, של גל, הוא אמר לי לפתוח מצלמה ולהגיד קבל עם ועדה שאני מוותר על הבושה ומתחיל לדבר מול מצלמה ומתחיל להעלות תוכן כמו שאני רוצה, כמו שאני שואף, כמו שאני חושב, כי בא לי ליהנות מהיצירה ולא להיות מוטש מחוקים שאף אחד לא כתב ואף אחד לא המציא. זהו, תודה שהייתם פה היום. כל פעם שאני מקליט את הפודקאסט אני מרגיש איזה כיף שאני מצליח לחפור לכם ולהביא מילים קצת יותר לעובי הקורה. אז כיף שהייתם היום ונתראה בפרק הבא. ביי, שיהיה לכם יום נפלא.